אני יודע בדיוק מי זה איתי. הוא חמד של בחור. חמד של בחור. אני מתרשם בעצמי. כן. אז מה הבעיה שהוא ישחק בזה? אין שום בעיה. אז מה הבעיה? כסף? תעזור, אני אעשה לך את זה. מה אתם חשבתם? מה התקציב שלכם? אז ככה. אנחנו מכסים את כל עלויות ההפקה, אוקיי? 25,000 שקל אנחנו שמים כתקציב פיתוח, ועוד 25,000 שקל על הצילומים וההפקה, ביחד זה 50, פלוס 4.5% מהרווחים, השמיים הגבולה. 50,000? מה זה 50,000? 50,000 זה שום דבר, 50,000. מה זה, הוא הקסטה, הוא הרעיון, הוא הכל, הוא השחקן. או 100,000, או שאנחנו קמים והולכים. 100,000. בצחוק, בצחוק, מה יש לך, אתה בסדר. אוקיי. 50,000 זה המון. איפה חותמים? פה. יופי. הנה. חותמים פה. וגם פה, יופי. הייתי בעננים, סוף סוף משהו טוב קורה לי בתחום הזה. ואז הוא התקשר והזמין אותי אליו הביתה. איתי, מה שלומך? מדבר עודד מנשה. שמעת שאתה עושה DVD לילדים. תחבור אותך, אנחנו צריכים לדבר. שמח שאתה כאן. אני אוהב לעזור לחדשים. רעב? נראה טוב. מפלו. חזק. חיה חזקה וחכמה. אתה יודע למה? לא. כי היא רצה בעדר. עכשיו אתה יודע מה הכוח של העדר? אני אגיד לך, כשאתה בעדר אתה מוגן. אתה עם כולם ביחד. כשאתה לבד, אוכלים אותך. אתה מבין? אנחנו שומרים על הסדר. אי אפשר שכל אחד יעשה מה שבא לו. אתה מסכים איתי? בטח. אז היא קמה איגוד. יותר טוב מאיגוד, בלי כל הרעש לעורכי דין וכל הבלגן. עכשיו, אתה בטח שואל את עצמך איך איגוד כזה אקסקלוסיבי מממן את עצמו. אז אני אגיד לך, כל אחד תורם משהו מהרווחים שלו. סכום סמלי. מה עושה האיגוד? שומר עליך שלא יהיו פדיחות. וכמה צריך לשלם בשביל להיות חבר? 30%. אתה מצחיק. מה זאת אומרת אני מצחיק? זאת אומרת שאתה מצחיק. מה, כאילו איך שאני מדבר? לא, אתה מצחיק, אתה מצחיק. מה זאת אומרת מצחיק? זאת אומרת שאתה מצחיק. לא, לא יודע, אני לא מבין, אולי אני דפוק ומשהו לא בסדר אצלי, אבל מה בדיוק מצחיק? מה זאת אומרת מצחיק? כאילו, כמו ליצן? לא, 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 לא כמו ליצן. לא, כאילו, באתי לשעשע אותך? לא, לא. לא, כאילו, באתי אולי לבדר אותך? לא, אני... אז תסביר לי, מה מצחיק? מה פאקינג מצחיק? אני מתכוון, אתה מצחיק, אתה יודע. לא, לא יודע! בוא תסביר לי, אתה אמרת מצחיק, אז ספר לי, מה מצחיק בי, בוא ספר לי! אה, מצחיק. באמת 30%. באמת? אתה זוכר את דנה סבבה? בטח. היא הייתה טובה, הבן שלי אהב אותה. הייתה? מה? מה הייתה עכשיו? לא הסכימה להצטרף לאיגוד. מה המצב? 50 שקל טיפול בסיסי, 150 הכל כלום. סבבה. אני... צריך לחשוב על זה קצת. תחשוב טוב.
צחי. איתי. צחי. סע. נו, איך הוא? הוא יסכים. כמה? 30%.